נחמן מאומן, זה סבא ישראל, התלמיד של רבי נחמן. הוא נתן את כל החיים שלו לרבי נחמן, והיה אוכל מהפכים. הוא קיבל ביטוח לאומי מיליון שקל, הכל הוא נתן לרבי נחמן. והוא קיבל פתק, ובפתק כתוב נחמן מאומן. זה סגולה, מי ששר את זה, באמת, תשמור שבת, בסדר אחי? שמת תפילין כבר היום? תשמור שבת, תשתפר, תעשה פאות. תעשה פאות, תעשה גלגל אותם. יש לו הכנה? תעשה, תעשה, רבי נחמן אומר שזה דבר לא טוב. רבי נחמן אומר ששלושה דברים בגוף זה נקרא מותרות. זה לא טוב. הזיעה שבאדם, הזיעה והשיער והציפורניים. תמיד שגודל הציפורניים צריך להוריד אותם, לזרוק אותם לשירותים. החסידים היו שטופים את הציפורניים. אבל אנחנו אנשים פשוטים, אוכלים קובה, דפוקים, חולים, כולם פה מצוגעים. אנחנו אנשים הכי פשוטים, לא יודעים כלום. מודים לזה בוליים, זוכים אותם לשירותים. אז תחזקו בשמירת שבת, תשתו עוד כמה שבת, תלכו לשדה, להתמודד, תשנו... תשלם במהר, תשנייה. מישהו יכול לעזור לי לשלם.